אנחנו כאן היום בחוף הדרומי בהרצליה, מתחילים את סבב קורונה קינג אוף סרף 2013, התחרות הראשונה בסבב, ונמצאים פה 16 הגולשים הטובים בארץ. המטרה של הסבב הזה לתת באמת הבמה לטופ של הגולשים הישראלים, שבסופו של דבר, בסוף הסבב, תכתיר את הגולש הטוב ביותר בישראל, או את מלך הגלישה של ישראל. הקונספט שקורונה תכננו לתחרות הזאת ולסבב הזה הוא יותר איכות, יותר אפשרות לגולשים הטובים בארץ להתבטא בתנאים הכי טובים, בחופים מיוחדים, נותנים להם יותר זמן בכל מקצה. יש לנו יופי של יום היום קיץ, מים חמים, והולך להיות שחיטה, זה 16 הגולשים הכי טובים בארץ. בינתיים רק הולך טוב, והגלשן השני עובד לי יותר טוב מהראשון, ושמח שנכנס לי ככה ערים ומתלבש הכל. זה כיף שהגלשן מרגיש טוב ברגל, והים עוד שולח לנו כמה סטים, אז מקווה שבהמשך גם כן יתלבש לי ככה ויבואו לי הגלים הנכונים. החוף הדרומי בשבילי זה חוף הביניים, כי אני גר קרוב לכפר סבא, בקו אווירי בגוגל מאפ, זה יושב לי בול על המושב שלי, רק 30 קילומטר מהים. יש פה גם חבר'ה מתל אביב, גם חבר'ה מהרצליה, גם רמת השרון וגם הנספחים מהוד השרון, שדה חמד, כפר סבא. חוף שאני גולש פה מאז שאני ילד, ואני חושב שאחת השבירות הטובות בארץ. השנה האחרונה היה לנו פה מאבק מאוד גדול נגד אופנועי ים בעצם, והסירות. העירייה רצתה לקחת את החוף ולהעביר אותו לאופנועי ים. הקמנו עמותת גולשי הרצליה, פעם ראשונה ניצחנו במאבק, והלאה, הדבר הבא זה בעצם מנורות לגלישה בלילה. צעד צעד. אני חושב שהיום זה עניין של סבלנות, כי אין הרבה התקפות. הגלים הם טובים, מתי שעולה התקפה, אבל ההתקפות הן לא בתדירות גבוהה מדי. אז מה שאומר שהאסטרטגיה הכי טובה זה פשוט לשבת ולחכות. יש 20 דקות, זה המון זמן, אפשר להגריר לזה 3-4 גלים ממש טובים. זהו, אני אומר רק לחכות בסבלנות. אין חורף שאני לא גולש פה הכי הרבה פעמים שיש, שערה, לא משנה מה. אני חושב שהגלים הכי טובים שראיתי בארץ זה היה פה. אז שנים שאני הכי אזכור אי פעם מהארץ זה היה פה. החוף שהכי כיף לגלוש פה בארץ. היום זה סוג של ניצחון לכל המאבק של העמותה לקידום הגלישה בהרצליה, ובאמת זה מעין יריית פתיחה לסיום המאבק והתחלה של יצירה של דברים חדשים לטובת הקהילה, לטובת האנשים, לטובת הגולשים.